אז מה קורה אנשים? כאן פופופיין ג'י ואני פה בסרטון חדש, וכפי שהבנתם כל הסרטונים שלי על דקים, אז למה שאני עכשיו גם לא אעשה דק? אז כן, הדק הזה הוא יהיה דק על גולם ועלית ברברים עם הוספה של מיניונס או קשתיות. כן, תראו את זה, בום. כן, זה הדק, גם הוספתי את זה. כן, הגנה, אוקיי? הם הגנתיים והם מאוד טובים, אוקיי? הם די טובים, אני חייב להגיד, הם כאלו. הם עולים רק 3 אליקסיר, והם גם, הם בכלל אמורים לעלות 5, כן, ביחד, וכל הזה וכל הזה. כאילו, אז הם רק עולים 3, אז כאילו חבל לא להשתמש בהם. גם הוספתי את זה כדי שאני אוכל להתמודד עם דברים גדולים, כי הדק הזה לא כל כך הכין דברים גדולים. זה לא הכין דברים גדולים. פתאום, זה כדי לפעמים בדקים יש המון עלית ברברים, פרינסים, מיני פקה, דברים כאלו. וגם אם לא היה לי את האינפרנו טוב, אני יכול להשתמש בזה נגד הג'יינט. או הגולים, לא גולים, כאילו, דברים כאלו. כן, בוא נצא למשחק אחד, הייתי ב-1600 ממש, היה לי הרדה בגביעים, ואחרי זה עליתי שוב, רק עם הדק הזה. טוב, אז בוא נצא למשחק אחד. כן. אין לנו כל כך התחלה טובה. מתחילים. זה ולית ברברים. פעם ראשונה שאני מנסה את זה. אני מוכנים עם הזאפ. אוקיי, הוא בזבז את הזאפ שלו. כן, די ברור שהוא עושים לי זאפ. והורדנו לו את הבניין. וכך קל להוריד פשוט. בדיוק שנייה הורדתי למישהו את הבניין. שנייה כזה. אתם רואים מה אמרתי לכם? הנה בענק שלו. חכה שם גם... אוקיי. הבנתי את הדק שלו, הבנתי. עכשיו הבנתי את הדק שלו. ירון. טוב, מכה אחת מזה אני לא הכי נורא. בסדר, אנחנו במצב של יותר טוב. גם הדקה אוברטיים של כאילו של דאבל אליקסיר, שזה מצוין. אוקיי, וויץ' לא כל כך קשה לי לעצור את זה, אני פשוט שם את זה. אז זה לא קל. אוקיי, זה כבר משהו אחר, אבל אם זה קל. ושמתי גולים על כל המתקפה הזאת שברתי לו את הכל. אוסיף פה עלית ברברים כי אני לא רוצה לקבל עוד שום דמג'. טוב, עלית ברברים פה לוויץ'. זהו. כמעט הוא לא נגע לי על הבניין. איזה טוב זה עכשיו הוא עשה פה. גם ככה לא הייתי מוסיף שום דבר לעלית ברברים, כאילו. הוא שם את הזה, הוא יכול כמה, לא היה לי אליקסיר, אז הוא יכול לעשות דמג'. זה בשלו. בוא נתחיל פה עם גרוח קשתית מאחורה, שיהיה את כן, שיהיה לי כבר את הגולם. בוא נשים כבר את הגולם. אוי, לא ראיתי את הענק. טוב, לא נורא, אני בשנייה עוצר את הענק. אני כבר מחכה לעלית ברברים פה שיביאו לי. אוקיי. עלית ברברים מהיפים שלי. אני נראה שהורדתי לו עוד עניין. הוא מנסה לשלש אותי, אני מבין את זה. הוא לא יצליח. הנה יותר טוב. כן, הוא יצליח, פאק. אין מצב, אוקיי? אין פאקינג מצב שהוא מעכשיו משלש אותי. לא. מה, אתה רציני איתי? פאק, הוא מאמין. לא נורא, אבל... בלי זה הייתי מפרק אותו, כאילו. היה לי מתקפה שלא היה לי אליקסיר, וכאילו היה לי כל כך מה להשתמש נגד המתקפה הזאת. אם היה לי פריז הייתי מפרק אותו בפעם, טוב, לא נורא, נצא לפה לעוד משחק. וזה אני אעלה בטוח לנצח. אבל זה קל לנצח, אני כבר יודע שאני אנצח עם הדק הזה. מי שם את זה להתחלה? כאילו מקסימום אתה שם את זה עם פרינס, עלית ברברים או משהו כזה. טוב, הוא כבר... גם בסומק שוויזה.
שזה קלף הגנתי וטוב. מאוד. לא מבין אנשים באלוהים. הם פשוט שם דברים. רק שם דברים. What the fuck? מה הוא רוצה לעזאזל? טוב, לא אשמתי. ממש לא אשמתי. אם הוא מפסיד, לא בעיה שלי. טוב, כן, זה בעיה שלי. לא אשמתי. טוב, זה כן אשמתי, כי אני ניצרתי אותו, אבל לא אכפת לי. אוי, והוא הוריד לי המון דמג'. פאק. זה גרוע אני. מקסימום גם נפסיד את המשחק הזה. לא הכי נורא. טוב, לא. אין מצב שהוא מוריד לי דמג', אוקיי? הבנתי את הדק שלו. דק טוב. יש לו דק טוב. הבנתי את הדק שלו פשוט שם דברים, ואחרי זה מוסיף להם את הגבלין בארד. יואו. לא הבנתי מה הוא עושה, איך זה הוא נהיה כזה. נחכה 8 שניות, נשים את הקולים. הנה רואים. הבנתי אותו. זה קאונטר. למוד דברים. דק טוב. אני מכיר את הדקים האלה. זה אחד הטובים הדק שעכשיו משתמש. תבינו לי, הוא ינצח אותי. הוא ינצח רק לדק אחד הטובים. אני אף פעם לא מצליח להשתמש נגד הדקים האלו. עם הדקים האלו אני אף פעם לא מצליח. אף פעם לא הצלחתי לנצח דק כזה. אני לא מתבייש בזה. אמא, למה? אוקיי, מצוין. ללא ליקסיה, ניתן לו להוריד את הבניין עם הוולקריה. זאפ. איזה זאפ. טוב, נצא לשילוש. אם אני כל כך מה לעשות, אז אני אצא פאקינג לשילוש. אוקיי. שילוש, אני אשלש אותו טוב, אני אשלש אותו בקטן. שלש. לא. טוב, אני אנסה לפחות. לא אצליח. אני אף פעם לא מצליח נגד הדקים האלו, לא יודע. אוקיי, לא אכפת לי. הוא לא הורג לי את הפאקינג גלית במרם, אוקיי? הורג לי. טוב, לא נורא, בסדר, אבל אני תמיד מה, אני אצא לעוד משחק. לא מצב שאני מפסיד בשני משחקים. אין מצב, משחק אחרון וזהו. ולא הבדק טוב, אני לא יודע למה הוא פתאום לא עובד. עכשיו אני אשחק טוב שלי. ובטח לי אף אחד לא מנצח. נו מה? לא שם לי את הלבנים. טוב, אין לי ברברים האלו, אין לי ברברי כרוקץ הזה, נכון? וליט ברברים נגד שתי קרשתיות לא מסוגל להוריד אותם. איך? אני מנצח ואני לא... אני עצבן. לא, אנחנו ננצח, כאילו, אין אפילו על מה להתווכח. אני בטוח ינצח. איזה חרוץ, הבנתם מה? הבנתם נכון. וואק! טוב, אז נראה מה יקרה פה. כן. אבל טוב שעכשיו לי שהוא כאילו פרק אותי. אין מצב שמישהו מפרק אותי, אני אומר לכם מעכשיו. אם הוא מנצח אותי, אני לא מעלה יותר אמיתי. אני כולכם, יש! טוב. תמיד תעלה יוטיוב על יוטיוב. אוקיי.
אוקיי, גורי רשף, גורי רשף. מה הקשר גורי רשף? איזה מטומטם אני. היה לי גורי רשף. לא, מכיר לי. תרגיל. יש! תינוקי בוקי. בוקי תינוקי. אני בוקי, התינוקי. מה את חושבת שאת עושה פרינס? פרנסס. לא המשכתי. טוב, אז זה היה כל הסרטון. מקווה שנהנתם, מקווה שעזרתי לכם איכשהו. כן, אז תעשו את הדק הזה, הנה הדק. כי זה פשוט דק מטורף. וכן, וגם מחר יעלה סרטון על העדכון. לא מחר, כאילו. בעד שבוע כזה. כן, אז ביי ביי. ביי ביי. טוב, אז מקווה שנהנתם. ויאללה, סתום את הפה, וביי.